היי חברים, שמי גיא ואני מבעלי אתר פודס דיקשונרי, אתר התזונה המוביל בישראל. אם אתם כאן, סימן שהבריאות שלכם חשובה לכם, וזו כבר נקודת התחלה מצוינת. תגידו, אתם מכירים את זה שלפעמים אתם אומרים לעצמכם, וואלה, זה דבר שכולם צריכים להכיר? אז בדיוק כזה. אם ניסיתם כבר כמה דיאטות שונות, ואתם למעשה לא יוצאים ממעגל הדיאטות האינסופי, אם אתם כל הזמן חוזרים למשקל הקודם שלכם, וההצלחה התזונתית קיימת רק לפרקי זמן קצרים, ורק אם אתם באמת רוצים להצליח אחת ולתמיד, לאמץ אורח חיים בריא ומותאם אישית עבורכם לכל החיים, אתם חייבים להירשם לוובינר התזונה הקרוב של ישראל, בו אני אישית הולך לגלות לכם את כלי התזונה הסודיים, שיעזרו לכם לבצע מהפכה בתזונה שלכם, לא פחות. זו הולכת להיות נקודת המפנה בחיים שלכם. נקודה בה אתם בפעם הראשונה בחיים הולכים לקחת שליטה אבסולוטית על התזונה שלכם. והשליטה הזאת, שנרכשת כתוצאה מהשימוש בכלי התזונה המתקדמים שלנו, תוביל אתכם להצלחה ולהשגת כל היעדים התזונתיים שלכם לאורך זמן. לכל אחד מאיתנו מתאים לעבור את התהליך הזה בצורה קצת אחרת. יש את אלו שמסוגלים להתנהל באופן עצמאי ללא עזרה מקצועית, ובהחלט גם ניתן לעשות את זה באמצעות אופי מתאים וכוח רצון ברמה גבוהה, ויש את אלו שזקוקים למסגרת הליווי התזונתי, וזה גם בסדר. אך כדי לשמור על התוצאות לאורך זמן, ולמעשה לאמץ תזונה מאוזנת ומותאמת אישית כחלק מאורח חיים, וגם כדי להתגבר על הדרך על כל המכשולים והרגעים הקשים, הם זקוקים למסגרת שתעניק להם את היכולת לשליטה מלאה על התזונה שלהם. כלי התזונה שתכירו בוובינר הם הגיים צ'יינג'ר בכל תהליך של ירידה במשקל. הם מהווים היכרות מעמיקה עם התזונה שלנו, ואימוץ שינויים תזונתיים בהתאמה אישית וללא צורך בדיאטות כסח למיניהן, או סבל נפשי או רגשי בתהליך. מחקר קטן ופנימי אצלנו הראה שאתם צריכים להשקיע בסך הכל 15 דקות בלבד ביום כחלק מהשימוש בכלי התזונה, כדי להשיג מודעות תזונתית גבוהה וכפועל יוצא מכך גם תוצאות טובות לאורך זמן. 15 דקות בלבד ביום, אני מבטיח לכם שאתם בטיקטוק ובאינסטגרם הרבה יותר זמן מזה. אתם הולכים לקבל ערך מוסף אדיר, כלים ופיצ'רים שלא היו זמינים עד כה, ולמעשה חוסר הזמינות שלהם היא הסיבה שהיה לכם קשה מאוד עד עכשיו לבצע את השינויים התזונתיים הדרושים כדי להרגיש הרבה יותר טוב עם הגוף שלכם. קחו אחריות על התזונה שלכם, קחו שליטה על התזונה שלכם, ואל תגיעו שוב למצב של דיאטה מחזורית. אתם חייבים להכיר את השיטה שכבר עזרה לעשרות אלפי משתמשים, ושתעזור בוודאות גם לכם להשיג שליטה על התזונה. הקליקו על כפתור ההרשמה לוובינר בחינם, שריינו את מקומכם, על הדרך גם תקבלו מאיתנו חוברת מתכונים נהדרים לחיטוב, ואנחנו נתראה בקרוב. אני מחכה לכם.